Я назову этот фильм «Пьяная тёлка танцует». О, я. Топ. 102.5 Радио Тель-Авив, ומצד המוזיקה של פלאפון, בשביל זה מיד תל-אביב, אנחנו בגן צ'ארלס קלור. אם אתם שומעים אותנו ואתם לא פה, תכניסו ישבניכם לאזור, הטיילת כמובן חסומה, תביאו את עצמכם איכשהו. בהמשך הערב כאן, בהמשך הצהריים, הופעות של הבלקן ביטבוקס והופעה של סקאזי שירח את מוטי, ובינתיים אנחנו מחממים מנועים ומחכים למצעד עצמו שהמשאיות יגיעו. בוסים שמח, חנים לייב עד 102 FM רדיו תל אביב. אני רוצה להגיד תודה רבה לאנשים לאיתמר גל אמרנו, לאבירם סלע, לאולפני 102 FM אייל מג'אר, תודה רבה לשירי שטרן, אני עמרי רונן, תעשו חיים. שמר שמיים, מתנה יפה.